חזירים בני חזירות היהודים מירושלים ממשיכים לענות אותי. הם גורמים לי לזקפה בלתי רצונית. הסוטי מין החזירים האלה שאני במקלחת, באמצעות שבבים של יהודים מסריחים שעושים גם דקירות שהם שמו לי בקצה הפין, וגירוי שהם עושים לי במוח החזירים האלה, ועושים שגם פי הטבעת שלי ייפתח ויסגר באופן בלתי רצוני. אפליץ את הנעשים הפדופילים האלה מירושלים, החזירים בני חזירות, ובמקביל לזה סרטונים שהעליתם לפני 6 שעות. בשעה 6 בערב, עכשיו השעה 11:50, עד עכשיו לא עלו לאינטרנט החזירים האלה של חברת פרטנר שמשולם לשיא המהירות, למקסימום התשלום החזירים פליצות האלה, עם אח שמם ושם זכרם, ואני יחלחל את צעדיי בהתאם לכך כמובן, כמו שעשיתי עד עכשיו עם אח שמם, והם יגיעו כבר בימים הקרובים, בהזדמנות הראשונה פה לשתי הכיוונים של הערים הכי קרובות, עם אח שמם ושם זכרם, בתקווה שמשם הם יגיעו לאינטרנט.